אני רוצה לחזור להציג את עצמי בפני אולי חבר'ה חדשים שהצטרפו לאחרונה. אני קיים פה כבר 4 שנים. הקבוצה הזאת אומנם שנייה כבר, כי הראשונה מחקתי אותה בגלל שהכניסו את הראשונה מהפעילות של המוסדות, בגלל הפעילות של הממשלה. אז נאלצתי קצת להיכנס למחתרת, אחר כך חזרתי עם אותם אנשים בערך. ובעצם אני קיים בשטח 4 שנים, לא בטוח. וכל החבר'ה, הייתי לבד 3 שנים על פני השטח. ואף אחד לא הסביר לי על הפטריה הזאת כמעט כלום. כמעט וכלום לא ידעתי, התחלתי לאכול אותה, התחלתי לחפור על עצמי, התחלתי לעשות ניסיון על עצמי. כמו שאמרתי, הייתי בקומה כמה פעמים, הייתי במיון, הייתי מת, הייתי במעלה קלינית. עברתי איתה הרבה, עם הפטריה, הרבה ניסיונות עשיתי. לא ממליץ לעשות את זה כמובן, דיספליימר, דון דו חום, לא עושים את זה, אסור לעשות את זה, כן. כל אחד אחרי 2022, עד לפני היה מותר. אז עשיתי את זה כבר לפני שזה היה מותר. אז קיבלתי כמה מסרים מאוד חזקים. חלקם סיפרתי, חלקם לא. וגם עצם העובדה שהגעתי לאמנית הזאת, לפני זה גם קיבלתי מסר בסלווי הדילנריום, קיבלתי מסר על אמנית גם לפני ששונה שנתיים. זאת אומרת, אני הראשון שהבאתי אותה לישראל, ואני הראשון שלא יכולתי לשתוק והתחלתי להסביר ולצוק לכל העולם שיש פלא בעולם, יש כזה דבר. וככה התחלתי לצלם את הוידאו האלו. ולאט לאט הקבוצה גדלה, נהייתה 1,300 איש. והיו פה בקבוצה אנשים שהם למדו ממני והתחילו מאחורי הגב שלי למכור לפה אמנית בקבוצה, ומה שיותר גרוע בעיניי, לתת גם תדרוך ועצות לאנשים, ועצות לא מבוררות, לא על בסיס ניסיון ולא על בסיס כלום. לכן עכשיו הם לא בקבוצה והם פתחו לבד. יש איזה נער ליווי בתאילנד, יש איזה כמה... זה בכלל בן אדם שמסוכן, והיה פה דיון רחב לגביו. זה הדבר היחידי שמסוכן להתקרב עליו. חוץ מזה יש עוד כמה חבר'ה שמחרים. וטוב שכך התפטיר הוא גדל, ולכל בן אדם יש את הדרך להגיע לפטריה, דרך איזה בן אדם מסוים. לא כולם מתחברים לכולם. גם פטריות הן אהבות עצים מסוימים, אלו או אחרים, יש להם גם דעה בעניין. אז מה דיברתי? אז כן, אז אני לימדתי אותם והם ספגו ממני מידע. כל החבר'ה שנמצאים עכשיו בישראל הם אני עברו דרכי. ובצורה היא אחרת, בדרך כלל, וואלה, אני לא זכר אף אחד שבא אליי ואומר, אלכס, אני יכול למכור גם? הם התחילו למכור לי ישרות. כאילו לבחור לי בקבוצה אמנית, אז בגלל זה, כל זה, אז על ההיגיון שלי, ובהיגיון של אמנית כנראה, בגלל שהגיעה אליי הראשונה בארץ, ובגלל שאני 3 שנים פה, דפקתי ראש בקיר עם קבוצה של 100 איש, רק לפני שנה, מתוך קבוצה של 100 איש, פתאום הקבוצה גדלה ל-1,300 ומשהו, ותמשיך לגדול, והתפטיר ימשיך לגדול. תדעו לכם שהתפטיר של פטריות פה בעולם הזה זה חלק הכי מסתורי והכי רוחני שיש. הפטריות זה הרוח של החיים, של העולם הזה. הפטריות, התפטיר זה החיווט של הבניין הזה, של בית המקדש, שהוא קיים כבר, אנחנו נמצאים בתוך בית המקדש.
בית המקדש זה העולם שלנו. העולם שלנו הוא מלא בחיוות הזה, שדרכו עוברים נקודות וחשמל וחיות מלמעלה. ובעולם הנסתר, בעולם העליון, יש גם תפתיר, ששם הוא חלק הגשמי ביותר. התפתיר של עולם העליון הוא מחובר לתפתיר של עולם שלנו. לכן התפתיר של פטריות זה תפתיר בגופי הפרי כמובן. אני מתכוון תפתיר, כי הוא מחובר ומחבר. גוף הפרי הוא לא מחבר, הוא בשבילנו, בשביל שאנחנו מתחבר לתפתיר. התפתיר שלנו, שהוא הקומה העליונה של בריאה, הוא מחובר לקומה התחתונה של עולם הבא, של עולם הנסתר. זה אותו תפתיר, הוא גם פה, גם שם. הוא המתווך בין העולמות. אז מישהו רוצה לבוא להרים כוס שמפניה ביום שלישי ברמת גן, בבקשה מוזמן. פותחים שגרירות. Welcome.